האלה, או חלקם לפחות, הקימו מערכי אשראי, יודעים את אשראי ישיר, את הקרנות שקיימות, כבר נחשפנו ואנחנו די מכירים. אני רוצה היום שנדבר על הדברים שהם מעבר לפתרונות האלו. אילו פתרונות נוספים יש לשוק ההון, אולי לצדדים הציבוריים של שוק ההון, להציע לענף הנדל"ן, ולאו דווקא לחברות הגדולות ביותר של ענף הנדל"ן, שאחת מהן מיוצגת בבאדן, אלא באופן כללי. רונן מטמון, מנהל ההשקעות הראשי של אקסלנס, שהודיע היום בבוקר על עזיבתו, ועדיין בכובע של אקסלנס. סדר אותי. עדיין בכובע של אקסלנס. אני רוצה לשמוע איזה מוצרים יש לשוק ההון להציע לענף הנדל"ן. טוב, אני חושב שאחד הדברים שפחות משתמשים, אבל נראה לי מאוד מעניין, זה פשוט לגשת לבתי ההשקעות או לחברות הביטוח ולנצל את מאגר הלקוחות שלהם. עסקאות נדל"ן לא נגישות היום ללקוחות פרטיים, והלקוחות הפרטיים מאוד מעוניינים להיכנס לעסקאות האלו. אני חושב ששיתוף פעולה עם בית ההשקעות או חברות ביטוח על מאגר הלקוחות שלהם, אני חושב שזה יכול להיות עסקה מעניינת, כמו לעשות מועדון לקוחות ולייצר קבוצות רכישה וכו'. אני חושב שזה משהו שפחות עושים. אני חושב שזה רעיון, רעיון מעניין. דבר נוסף שפחות פופולרי, ואני לא כל כך מבין למה, זה אג"ח להמרה. אני חושב שאג"ח להמרה, במיוחד לחברות קטנות, זה יכול להיות מאוד אטרקטיבי, אפילו לחברות בינוניות. לא משתמשים בזה, אני חושב שזה משהו שהוא יהיה מעניין, ככה זה גם מוריד את עלות המימון לחברה ונותן אפסייד לנו המוסדיים. אגב, אפשר לעשות את זה גם בצורה שכירה וגם בצורה לא שכירה. דבר נוסף זה הלוואות פרטיות, עסקאות תפורות כגוף מוסדי, ולטעמי זה דבר שהוא מאוד מאוד מעניין. אני חושב שעסקאות פרטיות עדיפות אגב על אג"ח שכיר, כמו שכולנו מכירים אג"ח שכיר, יש איזו תקלה בחברה ובעלי האג"ח יכולים להכניס על ידי מכירה אגרסיבית מסיבות רגולטוריות טכניות את החברה לדיפולט, ולא יקלו חברות בעבר. כשאתה עושה עסקה פרטית, אני כמוסדי נהנה מביטחון, אני דורש קובננטים ראויים, אני עושה עסקה אחד מול אחד, מכיר את החברה יותר לעומק. אגב, רילשנשיפ עם חברה כמו לעשות עסקה פרטית, אחרי זה בעתיד, גם אחרי זה אני יכול לקנות גם אקוויטי שלהם מתנפיק, כי אני מכיר את החברה יותר בפנים. אני חושב שזה משהו, כלי מאוד מאוד אפקטיבי. אגב, בתקופת משבר, כשאתה עושה עסקה פרטית, אז בדרך כלל הגופים המוסדיים נותנים לחברות למעשה עוד זמן להתארגן על עצמם, וכל זה נעשה גם מתחת לרדאר, שמבחינת החברה, אני חושב שזה דבר טוב. והדברים הרגילים, זה נעמים, שזה בעיקר לחברות גדולות, זה כלי אפקטיבי. המחיר שהם יצטרכו לשלם, או הריבית שהם יצטרכו לתת, תהיה יחסית יותר נמוכה ממה שהיה
נהוג בעבר. עוד שתי נקודות אחרות. אחד, אני חושב שהנושא הזה של המועדון לקוחות, על בנם זה נשמע נחמד, אבל זה לא משהו בזמן, כי בית השקעות לא יודע לבחון את הפרויקטים בצורה מספיק טובה ברמת הפרויקט, ואין לו את היכולת לבדוק פייפליין של פרויקטים. זה חברת פיתוח, זה דבר אחד, אבל בית השקעות לא יתחיל להושיב במחלקה של מה שאנחנו יודעים לי שעשה כל פרויקט, והוא לא ייקח את הסיכון שלה להכתים את הרקורד שלו בזה שהוא העביר את הלקוחות שלו לאיזשהו קבלן או כמה קבלנים, ואחרי זה נופל איתם ואז הוא מסתבך, וזה דרך מאוד לא מוצלחת לבית השקעות להיחסם בסיכונים שהוא לא יודע להעריך אותם. ולכן אני חושב שהדבר הזה, לנסות להקים אותו, זה יהיה זמן שאולי לא מנוצל כהלכה. ודבר אחרון, אני חושב שהיום, בשוק ההון כמו שהוא היום, ללכת להלוואה פרטית זה בזבוז, צריך לנצל את השוק הציבורי, והשכיר, השוק עם הרבה מאוד כסף, גם מצד חברות הביטוח שהפרמיות זורמות אליהם מדי חודש, גם קרנות הנאמנות שהציבור חוזר לקנות אותם, ויש באמת הרבה מאוד כספים נזילים בשוק, והעודפי נזילות האלה אל מול מקורות שהולכים ומתמעטים, כי מספר החברות בבורסה קטן, וגם המדינה מופיעה פחות חוב, ולכן יש פחות מקומות להשקיע, גורם לזה שיש ביקוש אדיר למוצרים השונים, כולל מוצרי חוב, ולכן אני חושב שהיום חוב שילך להנפקה לציבור ולא להנפקה פרטית, החברה תהנה מזה שצריך לשלם ריבית הרבה יותר נמוכה מאשר בהנפקה פרטית. זה, רגע, שנייה. אני רוצה להגיד לגבי זה. ברור שלחברה בשוק, בגלל קרנות הנאמנות, הריביות יהיו יותר נמוכות, אבל לא הכל מסתכם בריבית. אם חברה תיכנס לצרות, אז השוק מכניס את החברה לדיפולט. כשאתה עושה עסקה פרטית, הדברים נעשים, אתה יכול לתת יותר מרווח נשימה לחברה, וכבר קרו מקרים כאלו בבורסה של חברות נדל"ן שנכנסו לצרות צורות בגלל הסיפור הזה. אז מבחינת החברה, מבחינת ריבית, שוק ההון, בגלל הביקוש של קרנות הנאמנות וחברות נאמנות עתיקים, אז הריביות יותר נמוכות, אבל לא הכל מסתכם בסופו של יום במחיר יותר זול. הבנו ששוק ההון יש יותר מכלי אחד להציע, ושגם בתוך שוק ההון יש דעות שונות. לאור פייס, כמה עושה היום, איך אתה רואה את הדברים, ובעיקר, האם יש קשר בין זוג החברה לפתרון ששוק ההון יכול להציע לה? אולי זה ייתן לנו את התשובה ללמה רון אני חושב אחד, ואורי חושב אחר. קודם כל, שלום. שניהם צודקים במה שנקרא, החברה צריכה להחליט מה מתאים לה ובאיזה שלב בחיים. בסוף בשוק ההון יש כסף נזיל רב. מנדטורית כל אחד מאיתנו חוסך לבסיס חודשי, ולכן כסף זורם לבתי ההשקעות, חברות הביטוח, כמעט אינסופי, ותזכורו אין להם עלות הכסף. ולכן הם מחפשים לאיפה להשקיע. כמו שאורי אמר, הולך וקטן ההיצע של החברות הציבוריות, והם מחפשים הן בפרטי והן בציבורי. זה יכול להיות בהון ובחוב, וזה יכול להיות כלי שהוא ביניים שזה הכלל הנורא. אני חושב שמה שהצורך היה הקהל פה צריך להבין לדעת, שגם חברות עם מחירות של מאות בודדות של דירות בשנה, או עם נכסים מניבים בהיקפים של עשרות מיליוני שקלים, שוק ההון יש לו כסף ומחפש איך לתת ולמצוא את העסקה המתאימה. אם זה דרך הנפקה, ה-IPO בעצם דרך המלך, אם זה דרך כניסה לשלד ואז להתחיל לבנות לאט לאט, ולא מעט מחברות גדולות התחילו דרך שלד, צמחו וצמחו, ולא מעט מחברות איזום נדל"ן הנפיקו עם הון עצמי של 16 מיליון שקל, שהיום זה הסך 24 מיליון שקל, אבל עדיין סך קטן, ובזכות שוק ההון, בזכות זה שאפשר לקחת גם הון וגם הלוואות, צמחו וגדלו להון עצמי של צפון על 100 מיליון תוך כדי חלקו דיבידנד. גיוסי חוב, שהגיוסים האלה הרבה פעמים הם תחליף להון עצמי לפרויקטים, מה שמאפשר עם צמיחה יותר גבוהה, עם תנאים נוחים, הן בהיבט של הלוח סילוקין אל מול המערכת הבנקאית, הן בהיבט של הריבית, ההתניות הפיננסיות, והרבה פעמים גם לחברות פרטיות לקחת הלוואות פרטיות מגופי גמל וביטוח, עם שיעבוד ללא שיעבוד, אבל עם התניות פיננסיות, ואז העיקרון הגדול גם שיש עם מי לדבר. כלומר, אם יש חושב שיש בעיה, אפשר לגשת לרונן לדבר איתו ומה שנקרא לקבל איזושהי דחייה. הכל באמת תלוי בחברה. אם אנחנו גם מדברים ש...
המגוון בין חברה גדולה לחברה קטנה ומגדונית הוא רחב, ושוב פעם יש לו מה להציע. איתה קולדנסקי, שותפה בפירמת רואי החשבון אל הנסיאן, שהזמנים לא הכי מוצלחים אולי במהלך חייה של החברה, וצריך באמת שתהיה יציבות ושקיפות לאורך הדרך ולא רק בפיקים כשצריך את הכסף מהמוסדים. אני חושב שמבחינת הגודל יש לכל החברות מקום, ולנו יש ניסיון טוב גם עם חברות גדולות וגם חברות קטנות שליווינו אותן מתחיל כשהן כבר לא קטנות, אבל שהתחלנו ללוות אותן מאז שהן קטנות. אנחנו בעלים לפינות למשל את החברה של חג'אג', אם אני זוכר נכון, זה בכלל מופק לשלד בתחילת הדרך, היה להם פרויקט אחד מגדלי ארבעה, וחוץ מזה היו אולי כמה דברים ניצנים התחלתיים של פרויקטים נוספים, וליווינו אותם מאז, והיום זו חברה מפוארת עם צבר מאוד מרשים. אותו דבר גם מגאו, חברת נדל"ן מניב, תחום אחר של פעילות, התחילה עם שלושה פרויקטים בשותפות עם ביג, והיום היא כבר חברה שתיכנס בקרוב לתל אביב 100, למדד המוביל, עם באמת תיק מאוד משמעותי, והון עצמי גדול, וחלקת דיבידנדים לאורך הדרך. ככה שגם חברות קטנות לא צריכות להסס, פשוט זה... אני חושב שמה שחשוב לחברה קטנה שרוצה להתחיל את דרכה, היא צריכה את ה... בכל זאת שיהיה לה את הניסיון הנכון להציג את השוק. כלומר, הבעלים צריך להציג מה הוא כבר עשה, ושזה לא איזו הרפתקה ראשונה, ולהראות איזה טרק רקורד של פעילות מוצלחת, היכרות מסוימת עם שחקנים אחרים בשוק, כל הדברים האלה יעזרו לו לצאת לדרך, ואחרי זה כבר הכל יהיה תלוי בו. אני רק אוסיף שעוד לא קם בעל חברה שחושב שהוא לא מוכר בזול. ותוספת אולי זה שכשבאים לשוק ההון, אתה רוצה ששוק ההון יעבוד איתך. בסדר מה שנקרא, לא לנסות למקסם את המחיר, כי אם לא תמקסם וירוויחו עליך, תרוויח ברן, אתה תרוויח בהון העתידי, אתה תרוויח בריביות על ההלוואות שלך. אני חושב שנכון יהיה להגיד גם שצריך להבין שיש לנו שותף, שאנחנו רוצים שוק ההון. להבדיל מגופי מימון בנקאיים, אולי אפילו חוץ בנקאיים בצד המימוני, שנכנס לשוק ההון, כבר יש לך שותף, זה חלק מהפנימה שצריך לקחת בחשבון כשרוצים. ארון פרנקל, סמנכ"ל הכספים של אפריקה ישראל מגורים. שמענו למה כדאי ולמה זה טוב. בתור אחד שעובד את החברה הזאת כבר עשור בערך, ספר לנו איך זה נראה מנקודת הראייה של חברה, וגם קצת מה פחות טוב מלהיות חברה מדווחת. אוקיי, ערב טוב. אז קודם כל, לגבי מה שאמרו קודמיי, גם רונן, גם אורי, אז באמת אפריקה מגורים בחברה ציבורית שהונפקה ב-2006, יש לה באמת גם הלוואה פרטית, יש לה גם נעם, נייר ערך מסחרי, יש לנו גם מזה וגם מזה. אני חושב ששניהם הם מוצרים טובים, אבל הם מוצרים משלימים. זאת אומרת, קודם כל, כחברה ציבורית, שאימון עצמי של 800 מיליון שקל, החברה עם טרק רקורד, אז יש לנו באמת את היכולת לעשות גיוסים, מה שנקרא אג"ח סטרייט, גיוסים בריביות הכי טובות שאפשר, וזה בעצם
בעצם מאפשר לנו קודם כל זה שאנחנו לא צריכים ללכת ולחטט רגלינו ולחפש מימון מסוים, הרי אנחנו מממנים פרויקטים של נדל"ן, רוב המימונים היום גם בבנקים, גם במוסדיים, יכולים לנוע בין 75%, 80%, 85%, לא, כמו בארצות הברית 60%, זאת אומרת, כשאנחנו נדרשים להון העצמי המשלים, יש לנו אותו מהאג"חים שהנפקנו, אבל יש לנו גם באמת, אני מסכים, גם עם מה שאמר רונן, יש לנו הלוואה פרטית, ואני יכול לספר לכם שהלוואה מסוימת, באמת שהיה לנו קובננט מסוים עליה, ובאמת עם השתנות השנים והתקופה הקובננט הזה באמת לא התאים לנו, באמת היה מקום להרים שיחת טלפון ולדבר באופן פרטי, ופתרנו את העניינים וזה נכון, ונייר מסחרי כמוצר משלים זה טוב, אבל כמו שאנחנו מכירים את השוק הזה יכולים לקרוא לנייר הזה כל 3 חודשים ואז אז לכן אם יש את זה עוד שכבה זה תמיד טוב, אבל אני אומר זה דברים שהם באמת השכבה המגינה בסופו של דבר, קודם כל היכולת לגייס וגם הגיוסים שאנחנו בחברה עושים, חברה ציבורית, נכון אמרת חסרונות, חברה ציבורית ברור שמי שחושב להנפיק חברה ציבורית צריך באמת לדעת הרבה רגולציה, אני זוכר ב-2006 אופי הדוחות הכספיים היה כזה, היום אופי הדוחות הכספיים הוא בערך פי 6, פי 7, אנחנו יודעים אכיפה מנהלית, אנחנו יודעים ועדת גושן, אנחנו יודעים תיקונים לחוק החברות, נושא של שכר, באמת הרבה הרבה רגולציה, אבל כשאתה כבר שם זה משתלם, זה שווה. חברה שיש לה 2,000 יחידות דיור בביצוע, חברה עם 20 אתרים, העובדה שאנחנו חברה ציבורית היא באמת יכולת, כמו שאמר ליאור, בעניין הזה שבאמת להנפיק ללא שיעבודים וללא דרישות מיוחדות, זה הבסיס של החברה הציבורית. אז פלטפורמה הופכת הכסף ליותר זמין. יאיר קפלן, מנכ״ל באזר כלכלה, ובעברו מנכ״ל כלל מימון, בכובע של עברו כרגע, תגיד לנו אם חברה רוצה כבר לצאת והחליטה לצאת, היא צריכה בין השאר לצאת לדירוג, לדרג את עצמה. מה זה אומר לחברה? טוב, אני אנסה לשלב את שני הכובעים. אז בואו נפריד קודם בין דירוג של חברה לדירוג של הנפקה ספציפית. כשחברה רוצה לקבל דירוג, מה שנקרא קורפורט, אז באמת מה שחשוב זה החוסן הפיננסי של החברה שמתבטא ביחסים שמקובלים, הרווחיות של החברה, הנזילות שלה, המינוף שלה כמובן, ולפי זה מעריכים את הדירוג. כשעושים דירוג של הנפקה, מה שחשוב זה בעיקר יחסי הכיסוי של התזרים ואיכות הביטחונות, וכאן אנחנו באמת בחברות נדל"ן צריכים להבחין בין סוגים שונים של חברות. אז באמת אם מדובר בחברות של נדל"ן מניב, אז אנחנו כשמאים כבר עושים IFRS'ים, ושם מדברים על ההיוון של תזרים שכר הדירה, שמהווה איזושהי אינדיקציה לשווי הנכס. ואותו משעבדים ביחס של LTV מסוים, של שיעור מימון מסוים להנפקה, ואז כתוצאה מכך אפשר לדרג את ההנפקה הספציפית גם הרבה יותר גבוה מהחברה. החברה שהיא בדירוג נמוך יכולה גם לקבל דירוג יותר גבוה להנפקה ספציפית. בחברות יזמיות למגורים אנחנו בדרך כלל נותנים איזה שהם comfort letters או מכתבים שבעצם מעריכים את העודפים הצפויים מהפרויקטים, ואותם עודפים צפויים משועבדים לטובת מחזיקי האג"ח במקרה של דיפולט. זה לא הערכה שמאית כי יש הסתברויות האינדיקציה היא רק מה יהיה המחירים הצפויים, אבל עדיין זה איזושהי דרך טובה להעריך במקרה של נפילה של החברה מה יהיה התקבולים הצפויים למחזיקי האג"ח. איתה, אז הזווית שלך שהוא מצד החשבונאות שהולכים לדירוג, מה צריכה לדעת החברה, מה הפרמטרים שאת שמה אליהם דגש? זה גם בשאלה החשבונאות, וגם בשאלה שאנחנו מלווים את החברות בדרך ההנפקה ויודעים שהתהליך הכי משמעותי בעצם התהליך של הדירוג, מאז שהחברה מדורגת את מוצר התאמות לכל דבר, לכן חשוב מאוד שהאריזה הזאת תהיה נכונה והכי טובה שיש. אנחנו מסתכלים על זה בדרך כלל כפרמטרים שהם איכותיים וכמותיים, האיכותיים זה יותר הטרק-רקורד של ההנהלה, הפיזור של הנכסים, הסביבה הגיאוגרפית שלה, אופי הפעילות מבחינת ה...
ממשיכים להתייחס אליה גם אחר כך בשביל הדירוג, בעדכוני האופן? השוק רק הולך ומתפתח ורק הולך ומשתכלל, והיום מה שנקרא חברות ומסעדות לקבל ערבויות מחברות ביטוח, השלמות הון מגופים מוסדיים, אז לא לכל דבר יש כסף ולא לכל פנטזיה אנחנו יודעים להגשים אותה, אבל יש בהחלט הרבה מאוד כסף ויש יצירתיות, יש נכונות מצד המשקיעים, כלומר מנהלי ההשקעות בגופים השונים, וזה מהכספים של, היינו פה מקודם, שזה אולי פחות שוק הון, אבל הגשמה וכדומה, וקרנות שמשלימות הון, עובר, שהרבה פעמים מומנות על ידי המוסדיים, עובר לקרנות למיניהן, נאמנות ואכן לפנסיה ולביטוח, ואני חושב שלכל אחד מהחברות נדל"ן, מהביצוע איזום ועד המניב, לרבות המלונאות, אנחנו יודעים לבחור את החליפה. אהרון, שוב, כאחד שכבר יושב על פלטפורמה כזאת, כך אתם חווים את השוק, אכן בכל נקודת זמן שרציתם לגייס, הצלחתם? תראה, בתקופה הנוכחית, בשנים האחרונות, באמת כמו שאמרנו מקודם, אנחנו באמת, השוק יש בו הרבה כסף, הם מציעים לנו הרבה כסף. יש איזה פתגם נפוץ שאומר, מגייסים כשאפשר ולא כשצריך. אני אומר, זה פתגם שצריך לפעמים להיזהר גם לא ליפול למלכודת הדבש הזו. כי באמת, פנו הרבה פעמים אלינו גופים, אמרו, קחו כסף, יכולים לעבוד לכם כך, יכולים לאחרת, בקובננט כזה או אחר, ללא ביטחונות. אנחנו משתדלים לגייס כסף כשאפשר וכשצריך, ומסתכלים לטווח ארוך, מסתכלים על המח"מים הנכונים, מסתכלים גם על התזרים שלנו מפרויקטים, מתי אנחנו נקבל אותו חזרה, ובהתאם לזה אנחנו מסתכלים קדימה, תמיד שומרים שכבות הגנה. אז אני אומר, יש, אני, אנחנו אחד שוותיק בחברה, היו תקופות, מ-2008, משבר הסאב-פריים, היה כיפאון, גם אנחנו עצרנו, עשינו איזשהו הולד, ברוך השם יש באמת כסף בשוק, אבל צריך באמת לדעת להשתמש בו בצורה מושכלת, גם חברה הציבורית שלנו, לגייס בעיקר כשצריך. בעיקר כשאי אפשר, בכל זאת, יש 2008, והשוק לא בגלל חברה, אלא בגלל שוק. לא בשאלה הדקות, מה אתם יודעים זאת? אז באמת יש תקופות שהשוק נסגר להדבקות, 2008 ו-2009 כולנו זוכרים. ואני חושב שהמפתח הוא לגוון, א', לגוון את מקורות המימון, לא לעבוד עם אותו מימון אחד. למרבית המוסדים יש באמת מערכי אשראי לא שכיר, או הנפקות פרטיות שאפשר לעשות דרך המוסדים. וכמובן גם, כמו שלי אומר, יש פתרונות יצירתיים, אם זה איגוח תזרימי מזומנים, או להקים חברת SPC ולשעבד את התזרים ואז לדרג אותה. תמיד יש פתרונות שגם בשעות מצוקה, צריך לזכור, המוסדים חייבים להשקיע כל הזמן את הכספים, מזרימת כספים מתמדת מהפנסיה והגמל של מאות מיליונים כל חודש, ויש לכסף פתרונות, רק צריך להרוז אותם בצורה נכונה. אנחנו חווים שוק בשנים האחרונות של ריביות מאוד נמוכות, מה שעושים לכל היציאה החוצה מאוד מאוד אפקטיבית. דווקא בחודשים האחרונים יש עלייה של תשואות. בשלוש מילים כל אחד מכם ככה, איך זה אמור להשפיע על חברה שחושבת לצאת החוצה מעבר ליקום? האם זה מוסיף איזשהו חסם? ואיך אתם רואים בכלל אולי בזדמנות זאת את שוב בכלל לדעת אם אנחנו בכל זאת מבקר סמוכר בהקשר הזה של הידרחים? טוב, ראשית לגבי הריבית, אני לא חושב שהריביות יכולות לעלות יותר מדי, אז אתם יכולים להיות רגועים. כמובן שאם הריבית תעלה, אז השוק ייסגר. כשהריביות עולות, השוק בגדול נסגר באופן יחסי, נסגר להנפקות, כי יש אלטרנטיבות טובות יותר, קרי
אם מחר האג"ח ממשלתי יהיה בתשואה של 5-6%, לא בטוח שאנשים ירוצו לקחת חברות בינוניות באקוויטי, וכמובן, הפעם שריביות עולות פוגע בחברות נדל"ן, אימון, וגם באימון של הנכסים. טוב, באמת אנחנו רואים, יש עלייה בצורה מסוימת, יש ירידה באג"חים. אני אומר בתור אחד שבצד של צרכן המימון עדיין הריבית היא זולה. עם כל זה שהריבית קצת עלתה, עדיין ריבית זולה, ריבית אטרקטיבית, ולכן אין פה איזושהי השפעה, אין איזושהי השפעה דרמטית. אפשר לראות את האג"חים שלנו גם מבחינת התשואות והסחירות, אבל באמת כסמנכ"ל כספים של חברת מגורים, אין ספק שאם אני מסתכל על צד הביקושים, אז עליית התשואות האלה, אנחנו יודעים, יקרה את המשכנתאות. המשכנתאות התייקרו כי הבנקים כתוצאה מזה העלו גם בקרוב לאחוז, אם אנחנו מדברים על השנה האחרונה, המשכנתאות התייקרו, אבל עדיין, שוב, במושגים אבסולוטיים, זו ריבית זולה. עם כל ההקשחות, עדיין השוק יכול לקנות דירות, אולי יותר קשה לו, אבל יש השפעה, אבל יש השפעה, ושוב, יש הרבה פקטורים שמשפיעים על שוק המגורים, אז בפן הזה יש השפעה מסוימת, לא דרמטית. אז שוב, מבחינת המחירים אנחנו יודעים שאגרות חוב ואשראי פרטי, חוץ בנקאי, הם מוצרים תחליפיים, אז ככל שהתשואות יעלו יהיה יותר ביקוש לאשראי פרטי או הנפקות פרטיות. מבחינת המחירים, אז כמו שאהרון אמר, באמת עלייה של ריבית המשכנתאות מקשה ליכולת ההחזר של הצרכנים ולכן יכולה לצנן במעט את הביקושים בשוק הדיור. ולמשקיעים מייצרת אלטרנטיבה שהיא יותר טובה. כלומר, אם יש אג"ח שנותנו תשואה, אז מן הסתם המשקיעים יכולים באמת לפנות להשקעה באג"ח מאשר להשקיע בין נדל"ן למגורים, אבל עוד הדרך ארוכה, אנחנו עדיין באמת ברמה אבסולוטית נמוכה יחסית. כמו שרונן אמר, אני גם לא מאלה שמאמינים שהריבית תעלה משמעותית, וגם אם היא תעלה ב-50 בייסיס פוינט או 75 בייסיס פוינט, עדיין אבסולוטית זה ריבית נמוכה. אפריקה ב-2006-2007 כנראה נישאה בריביות טיפה יותר גבוהות. ואם הריביות תעלנה, אז תהיה התאמה, כנראה התאמה בכל המגוונים, ועדיין אפשר יהיה לגייס הנפקות גם ציבוריות. אם מסתכלים על ה-10 years, הוא עלה מאז בחירתו של טראמפ מבערך 1.8 ל-2.35, ואם תפתחו ותסתכלו, אז תראו שכל יום יש הנפקה לפחות אחת של איגרת חוב, אם זה מחזור ואם זה סתרות חדשות, אז כנראה שאפשר יהיה לגייס. ואם אנשים חוששים יותר מדי מהעלייה, אז אולי זה הזמן גם לעשות את זה. טוב, אני אתחיל מהשורה התחתונה. אני חושב שבשבוע האחרון אנחנו השתתפנו בהנפקות מבחינת היקף כספי. ההיקף הכספי הכי גדול שהיה בחודשים האחרונים. כלומר, מבחינתנו, בראייה שלנו, זה שהבנצ'מארק, הריבית בנצ'מארק, עלתה בשלושה חודשים האחרונים מהשפל הרב שנתי הזה שהיה סביב ה-1.8 ל-2.3 בארצות הברית, זה רק הופך את האפיק הזה ליותר אטרקטיבי, ולכן השוק לא נסגר, להפך, צריך לשלם קצת יותר. אבל השוק בראייה שלו, ביחס סיכוי סיכון, האפיק הזה הופך להיות יותר אפקטיבי. ולהגיד מה יהיה בהמשך, לנו קשה להתנבא. אז סך הכל בראייה רב שנתית עדיין הריבית היא זולה, אני חושב, לחברות. הן היו תקופות באמת הרבה יותר גרועות מבחינתן. הן יכולות להרוויח גם בריביות האלה ולהרוויח טוב. ולכן אני חושב שהשוק ימשיך, וזה לא נראה לי גורם סיכון משמעותי. עוד נקודה אחת, לעניין הדירוג, אז צריך לזכור שבסופו של דבר לא כל החברות בבורסה הם אפריקה מגורים או עזריאלי או דימרי, ויש גם הרבה חברות יותר קטנות. אני חושב שדירוג זה לא חזות הכל. אחד, חברות בגודל קטן, בינוני, אפילו בינוני פלוס, לא חייבות בכלל ללכת לדירוג. אנחנו יודעים לתמחר את הסיכון באגרות חוב ובפרויקטים גם בלי דירוג. לפעמים זה אפילו יותר טוב לנו, כי אז אולי
שחקנים מסוימים בשוק בכלל לא יגשו להנפקות כאלה, וזה יהפוך את זה ליותר אטרקטיבי מבחינתנו, ולכן זה לא שחייבים דירוג ואין בלתו. ועוד נקודה שהוזכרה כאן, שחברות מנהלות את הדירוג, זה גם כן משהו שבארץ הפך בשנתיים שלוש האחרונות לחברות מסוימות לבעייתי, בעיקר בנדל"ן מניב. זה חשוב מאוד לשמור על דירוג סביר ולהוזיל את עלויות המימון דרך הדירוג, אבל צריך לזכור גם שבסופו של דבר, חוץ מזה שיש לך אגרות חוב, יש לך גם מניות, ויש כאלה שמחזיקים את המניות, ואני חושב, בתור בעל מניות, הרבה פעמים שחברות מסוימות מתנהלות אפילו בצורה יותר סולידית בגלל הרצון להעלות את הדירוג או החשש ממה יקרה לאופק הדירוג, ופוגעות בצורה שנגזרת מזה לבעלי המניות, אז צריך לזכור שוב, לא לקחת את זה לאקסטרים. אפשר לסכם ולהגיד ששוק ההון בשל ורוצה הנפקות, שהנדל"ן הוא תמיד מעניין גם את שוק ההון. חברות בינוניות יכולות להצטרף לשוק ולא יכולים לקחת את הכסף למגורים בשביל לצאת להנפקה. תודה לכולכם.